Cheating is over. השנה בפסטיבל כאן, מכל הדברים המדהימים שראיתי, וראיתי המון דברים שם, דווקא משהו שוויל סמית אמר בהרצאה שלו נדבק הכי חזק אצלי. Cheating is over. וויל מספר שלפני כמה שנים, כשהוא היה משיק סרט, ולא תמיד כל הסרטים שלו היו טובים, הוא מודה, הוא סיפר למשל על ה-Wild Wild West. כשהוא השיקו את ה-Wild Wild West, הם ידעו ביום הראשון שהסרט גרוע. אבל לקח שבוע עד שהעולם מבין את זה. ובשבוע הזה הם הצליחו להחזיר את ההשקעה של הסרט. היום, כשהוא מעלה סרט, כבר בהקרנה הראשונה, יושב איזה ילד עם טלפון ומספר לכל העולם שהסרט של וויל גרוע. וזה המצב היום. הצרכנים שלנו הם הרבה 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 יותר חכמים. יש להם את כל המידע בעולם בטלפון שלהם, והם בודקים אותנו. הם בודקים את המוצרים שלכם, הם שואלים את החברים שלהם, הם רואים סרטים על זה, ראינו קודם, הם קוראים כתבות, הם רוצים רק את הכי טוב, והיום אי אפשר לרמות אותם יותר. וזה מכריח את כולנו להיות הרבה יותר טובים. אנחנו אשכרה חייבים לייצר היום רק מוצרים מעולים, כי מוצרים בינוניים, למה שמישהו יקנה אותם? אני יכול לקנות את הכי טוב. ואני חושב שהדבר הזה מגיע גם לפרסום מאוד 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 חזק עכשיו, ואני חושב שזה מדהים, כי אני חושב שהדיגיטל הופך את הפרסום להרבה יותר טוב, כי הוא מכריח אותנו להיות יותר טובים. זה המצב. והוא מכריח אותנו להיות יותר טובים משתי סיבות. אז אחת, זה שהיום אף אחד לא חייב לראות את הפרסומות שלנו. כל אחד יכול לדלג, אני יכול להריץ את הפרסומות, אני לא חייב להסתכל על שום דבר שאני לא רוצה, ואנחנו חייבים להיות הרבה יותר טובים בשביל לתפוס אנשים היום. הרבה יותר טובים. הדבר השני, זה העובדה שאנחנו יכולים למדוד את מה שאנחנו עושים היום הרבה יותר טוב. ואני חייב להגיד לכם, שבתור איש קריאיטיב, זה מפחיד מאוד. זה מאוד מאוד מפחיד לעלות קמפיין, כשאתה יודע בדיוק כמה הזמן שבילו אנשים על הסרט שלך. מתי אנשים אמרו, אוקיי, הספיק לי, תודה רבה, אני תלחץ עכשיו על הדלג. אתה רואה את זה, אתה רואה את זה בעיניים, אתה יודע. אתה יודע שהבדיחה הזאת לא הייתה במקום, אתה יודע שהסרט היה ארוך מדי, או קצר מדי, או לא מעניין, או לא תפס אותך בהתחלה. ואנחנו יכולים למדוד קריאיטיב הרבה הרבה יותר טוב, בטח לקוחות שמבצעים מכירות אונליין, ויכולים ממש למדוד ROI על כל שקל שהם מוציאים. ולכן הקריאיטיב היום חייב להיות הרבה יותר טוב. עוד דבר שהיה בכאן השנה, זה הרצאה נורא מעניינת של ה-CMO של P&G. היום הזה הוא כולו בסימן P&G, רבקה. אבל גם אני רוצה להגיד משהו על זה, כי הוא אמר משהו שנורא נורא נדבק אצלי. ה-CMO של פרוקטר אנד גמבל, החברה הכי שמרנית בעולם הפרסום, המפרסם הכי גדול, אבל ידועים בתור שמרנים גדולים, עומד על הבמה ואומר שאנחנו לא יכולים יותר לייצר עבודה בינונית. הוא דרך אגב אמר, קרא לזה קראפ. ואנחנו חייבים לעבור לייצר קראפט. אנחנו חייבים להתחיל לסמוך על אנשי הקריאיטיב שאנחנו עובדים איתם, על הבימאים, על האורחים, על אנשי המקצוע שיודעים לייצר תוכן, ואנחנו חייבים את היוצרי תוכן הכי טובים, כי אחרת אף אחד לא יראה אותנו. וראיתם, פרוקטר מודדים כל דבר שהם עושים, הם רוצים לדעת בדיוק מה כל שקל שהם משקיעים עושה, וזאת הסיבה שהם מתחילים לייצר עבודות מעולות. והשנה בכאן, ובכלל בשנים האחרונות, הם עושים דברים מדהימים. אם זה כל העבודה של אולד ספייס, כמו הסרט הזה, שאני לא אראה אותו, אבל שווה לכם לראות אותו, ולייק הגרל, ושר דה לואוד, קמפיין של אריאל, שקורא לגברים להרים את התחת שלהם מהכיסא ולהתחיל לעזור בבית. P&G התחילו להגיד דברים. הם כבר לא סתם אומרים לך שאנחנו יודעים להסיר כתמים, כי זה לא מעניין אף אחד. וגם בארץ זה קורה. בארץ קורים דברים מדהימים. היינו בקקטוס השנה וראינו את כל העבודות שזכו בעולם של הוידאו, וזה היה פשוט תענוג, עבודה אחרי עבודה, ואני אראה כמה מהעבודות האלה, מי שיסתכל גם קודם שם. פשוט כיף. אז הדיגיטל מכריח אותנו להיות יותר טובים, ואנחנו עושים בגלל זה פרסומות יותר טובות, אבל הוא לא רק מכריח אותנו להיות יותר טובים. אני חושב שהיום הדיגיטל ויוטיוב זה מגרש המשחקים הכי מגניב למותגים וליוצרים ולאנשי קריאיטיב. ואני רוצה לעבור איתכם על כמה מהדברים הנורא נורא נורא
בסיסיים שאני למדתי בשנה האחרונה, ויצא לי להתנסות בהם, ולהראות לכם כמה אפשרויות וכמה הקנבס שלנו היום, בתור יוצרים, בתור מספרי סיפורים ובתור משווקים, הוא הרבה יותר גדול ומדהים. כל הדברים שהתרגלנו שאנחנו לא יכולים לעשות, כל הכללים נשברים. אין מגבלת זמן. פעם כשקיבלנו בריף, ידענו בדיוק, זה הולך להיות סרט, אנחנו נכתוב אותו 45 שניות, אחרי זה נריב עם הלקוח על עוד 5 שניות בחדר עריכה, זה יעלה ליומיים, ואז נרד לאיזו גרסה של 30 שניות. We can't cheat anymore. מי מבין את הסיפור ב-30 שניות? הרי ידענו את זה בהתחלה, התבאסנו. אין יותר את המגבלה הזאת, ובואו נראה מה קורה. ברוכים. שיש לנו 2 דקות. או לאדלר חומסקי יותר נכון. ברוכים עמית. הברוכים המתפנקים. עזבו הכל. שכחו כל מה שידעתם על מעדני חלב. עצמו את העיניים ויזכרו באהבה הראשונה שלכם. אבי! בשיחה הראשונה שלכם. אמת החובה. חובה עלייך שאת אוהבת אותי. מה? יחזו בהרגשה הזאת. סדרן למעלה 5. זה הרגע שלכם. הוא מגיע לכם. תודה רבה. אחרי שהקטנים נרדמו. לילה טוב, גבר. חפרת. פרגנו לעצמכם. יש לי לב זהב. ופיתחו את הראש. מה קורה? הרימו את המילקי מוס. קלפו בעדינות את אריזת המעדן. אתה הולך שלם על זה, כן? אני לא פותח את זה עכשיו. תראה, יפה, ממש. מה אני עושה איתו? עזוב, מעריץ. מעריץ של מה? של הסופר? מעריץ של הסופר. חמוד! חמוד! עכשיו, כל מה שנותר לעשות, הוא לבחור אם להתחיל במוס המפנק, או בקצ... רבית? מה? לא, לא רבית. לא רבית. חדש, מילקי מוס. יגאל? עבודה מדהימה של אדלר חומסקי ושל שטראוס, וזו לא העבודה היחידה. ושל רועי קפרי. תודה. אנחנו רואים שהפרסומות פשוט נהיו יותר נחמד לראות אותן, לא? יותר כיף, פחות סבל. ו-AIG ודיסקונט שעשו עבודה סופר מעניינת השנה, והדבר הזה, שנהיה ויראלי בעולם, וסודה סטרים שראינו, ופורד שהחליטו שמישהו צריך לאכול מכונית בפרסומת שלהם פתאום, והדבר המדהים הזה, וקליפים, התחלנו לייצר דברים שהם לא פרסומות. איזה כיף, מי רוצה לייצר פרסומות בכלל? וסדרות, שאנשים מחכים שהפרק הבא יצא. תוכן אמיתי, תוכניות ריאליטי. הזמן הזה שהוא נורא נורא בסיסי, מאפשר לנו להתחיל לייצר דברים הרבה יותר מעניינים שאנשים ירצו לראות. הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו, שהוא גם מדהים, זה טרגטינג. העובדה שאנחנו יכולים היום לדבר למישהו ולא לקהל יעד, הרי בין נשים 25 ל-34, יש המון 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 אנשים שונים. למה כולם צריכים שנדבר אליהם אותו דבר? מה ההיגיון בזה היום? אנחנו לא חייבים יותר. למה אנחנו צריכים להראות לבן אדם את אותה פרסומת? עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, אחרי שהוא כבר ראה אותה, ואז עוד 3 פעמים. מי רוצה לראות את זה 7 פעמים? AIG עבדו ככה השנה, ויצרו, במקום לייצר סרט אחד, הם ייצרו סרטים נורא מצחיקים, ייצרו המון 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 סרטונים, ובעצם אחרי שראית את הסרט הראשי שלהם, קיבלת משהו אחר, שמחזק את המסר, ואחר כך משהו אחר, ואחר כך משהו אחר, כי זה מה שטרגטינג היום מאפשר לנו לעשות, וזה מה שאפשר לעשות עם רימרקטינג, זה סטורי טלינג. זה סיפור בהמשכים, אנחנו יודעים מי ראה את הפרק הראשון, אנחנו יכולים לתת לו משהו אחר, ודרך אגב, אם הוא לא ראה את הפרק הראשון, ואם הוא לא רוצה להישאר ולראות דקה וחצי, זה אנחנו גם יודעים את זה, אז בואו ניתן לו משהו קצר. גם לאומי עשו את זה עם הצ'ק הדיגיטלי.
דיברנו על זה שהקהלים שלנו שונים, וראינו במצגת של נטע כמה הקהלים שלנו שונים וכמה הם אוהבים דברים אחרים. אני רוצה לספר לכם על הקמפיין שיצא לנו להיות חלק ממנו, של שופינג אייל ביחד עם ישראכרט ובאומן, ואני רוצה רגע להראות לכם, עשינו שם איזשהו ניסוי, והחלטנו שבמקום לייצר סרט אחד, ננסה להוציא, היה לנו יומיים של צילומים, ננסה להוציא כמה שיותר דברים. כמה שיותר דברים. וזה מה שייצרנו, אני לא אעבור על כל הדברים, אבל אני רוצה לדבר על חלק מהם. אז היה סרט ראשון, סרט השקה, שהיה בערך 45 שניות, סיפר על זה שמגיע יום הקניות הישראלי, והולך להיות נורא כיף, והולך להיות הנחות, ורצנו עם זה, ואנשים חיבבו את זה מאוד, זה היה נחמד. אבל אחרי שהם ראו את זה, במקום עוד פעם לחפור להם, נתנו להם קליפ של אחת הלהקות מתוך הסרט. ואחרי שהם ראו את זה, נתנו להם משהו אחר. ורצינו גם לספר להם שלישראכרט יש מוצר e-commerce חדש, אז למה לדחוף את הכל לתוך סרט אחד, אם אני יכול לייצר משהו ספציפית לאנשים שקונים ברשת? וגרסה קצרה, בשביל אלה שדדגו. ושבעה סרטים שונים לקטגוריות הכי גדולות, שהוגשו לאנשים שאוהבים דברים מסוימים. למשל, אם אתה חובב אופנה, ואנחנו יודעים שאתה קונה אופנה אונליין, קיבלת סרטון שאומר שהולך להיות המון אופנה בשופינג אייל. ואם אתה במקרה עכשיו בתהליך רכישה לרכב חדש, אז קיבלת וידאו שאומר שבשופינג אייל הולכים להימכר גם רכבים. ודרך אגב, נמכרו 20 רכבים בשופינג אייל, אונליין. זה היה נשמע... היה גם עוד סרטים לפני, כמובן, היינו צריכים להביא 500 אלף איש ביומיים לתוך אתר, אז כמובן שהיינו צריכים גם להזכיר להם שזה קורה, כי מי זוכר? הם ראו את זה לפני שבוע. אנחנו חייבים היום, כשאנחנו מקבלים בריף, לא לחשוב על מסר אחד, כמו שרבקה אמרה בהתחלה, אלא לחשוב על כל המסרים שאנחנו רוצים להגיד, על כל היתרונות המדהימים שיש למוצרים שלנו, על כל הקהלים השונים שלנו, ולנסות לייצר לכל אחד מהם משהו שידבר אליו קצת יותר. והאינטרנט גם נותן לנו, והדיגיטל נותן לנו גם כלים לעשות את הדברים האלה ולייצר את כל הסדרות של הווידאוים, וזה דיינמי קריאייטיב. קוקה קולה העלו השנה קמפיין בדרום אמריקה, שהיו לו 150 סרטים שונים, סרטים קצרים של 5 שניות. כולם מכירים את הקמפיין של השמות, אז על הסרטונים הקצרים של קוקה קולה היה תמיד שם של האומן שבחרת לצפות בו ביוטיוב. אם בחרת לצפות בקליפ של מייקל ג'קסון, אז על הפחית היה כתוב The King, וכו וכו וכו. קמפיין של אקס בברזיל, עם 25 אלף גרסאות שונות, שהם יצרו לפרוטוטייפים שונים של קהלי יעד, שהתאימו את עצמם לפי גילאים, איפה הם רואים את הסרט, באיזה שעה הם רואים את הסרט, איזה תוכן הם אוהבים לראות, אם הם נשים או גברים. המון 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 פרמטרים קטנים, והם ניסו לייצר סרטים פרסונליים כאלה, וזה הדברים שאנחנו רואים אותם קורים עוד ועוד ועוד השנה. גם בארץ יצא לנו להיות חלק מקמפיין ביחד עם גיטם לבנק הפועלים, שעשה בדיוק את זה. אני לא אספר לכם כי יש לנו קייס ואני גם מופיע בו, זה קצת מוזר, אז אני ארד מהבמה, תראו את הקייס, ואז נדבר על זה. אנחנו בגיטם כבר חיים תקופה לא קצרה בהבנה שצרכנים היום צורכים פרסומות כתוכן. וכמו שהם צורכים תוכן, סרטים, סדרות כ-VOD, גם פרסומות, הם צופים בסוג של VOD. אהבתי, אני צופה, לא אהבתי, אני לא מושך את זה. ולכן היה מאוד טבעי לנו לבחור בגוגל וביוטיוב בפרט פלטפורמות של חיפוש, של תוכן. כמקום המרכזי שבו הקמפיין נמצא. לגיטם היה אתגר מאוד גדול שהם קיבלו מהבנק, להשיק את הסיפור הזה שנקרא הסניף הדיגיטלי, בתוך עולם שכבר כולם צועקים בו דיגיטל ואף אחד כבר לא מאמין לשום דבר. אנחנו רואים בסניפים הדיגיטליים סוג של חדשנות, ומטבע הדברים רצינו שגם הקמפיין יבטא את החדשנות פורצת הדרך הזו. הקריאיטיב הזה היה קריאיטיב שמשתנה בזמן אמת ומגיב למה שקורה בעולם האמיתי. אם זה הכותרת, שהיא הייתה הכותרת הרלוונטית לאותו יום, אם זה המזג אוויר שהיה מעודכן בדיוק לפי המזג אוויר שהיה עכשיו בחוץ, אם היה שמש אז בתוך הווידאו היה שמש, אם ירד גשם בחוץ אז גם בתוך הווידאו ירד גשם, והשעה, זאת אומרת השעה בכל השעונים בתוך הסרט היא תמיד השעה האמיתית כשאתה צופה בסרט. אף פעם לא לקחו סרט דינמי והגישו אותו ביוטיוב, סרט שמשתנה כל דקה, וזה בעצם דרש מאיתנו קצת להמציא את הפלטפורמות שלנו מחדש. העובדה שהיו כמה זמנים שונים בעצם לצלם בהפקה, הפכה אותה להרבה יותר מורכבת ממה שאנחנו רגילים.
בסופו של הדבר יצרנו מעל 40,000 סרטים שונים, שבעצם לעולם אתה לא יכול להתעכל באותה פרסומת. לא ידענו כמה פעמים בן אדם יצפה בכל פרסומת, והפתיע אותנו שבסופו של דבר בממוצע צפה 2.5 פעמים בספוט. אמנם יכולת לראות פעם אחת את הפרסומת ולהבין את המסר וליהנות, אבל הצפייה החוזרת גילתה לך כל פעם פרטים חדשים, והיא זו שהייתה הלב של הקמפיין. היו תגובות מדהימות, אנחנו הופתענו מהאופן שבו הגיב הקהל, קהל המטרה שלנו. גוגל הגיעו עם הזווית שלהם, של החדשנות, של הדברים שלא נעשו עדיין. אנחנו בכיתם הגענו עם הרעיונות הקריאטיביים, ורק הבריינסטורם המשותף הזה בסוף הוליד את הפיצוח האמיתי של הקמפיין. אני חושב שהחיבור עם גוגל הוא טבעי, ובעצם השמיים הם הגבול. תודה רבה. אז הפרסום הדינמי הזה, הכלים הדינמיים האלה, הם נמצאים. אפשר עכשיו לעשות אותם אחרי שעשינו את זה עם בנק הפועלים. בעצם נוצר, יש לנו פתרון להגיש סרטים בלייב, שמשתנים בלייב, אני חושב שזה די מדהים, ושזה בכלל לא מוצא, אפשר עוד לעשות עם זה המון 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 דברים. עוד דבר שנוסף לקנבס שלנו, ובעיניי הוא מדהים, זה VR ו-360. עכשיו, אני יודע שמדברים על זה המון, וכולם מדברים על זה, ויש אנשים שחושבים שזה גימיק, אני חושב שזה ממש לא גימיק. אם אתם מסתכלים בכמה כסף החברות הגדולות משקיעות בדבר הזה, אז אתם מבינים שכולם מאוד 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 רציניים לגבי העניין הזה של VR, וגם אנחנו מאוד מאוד רציניים. אני רוצה עוד פעם להראות לכם מה בעצם נותן לנו ה-VR הזה, מה נוסף לנו לקנבס שלנו. אז אנחנו רגילים לחשוב בפריימים. ככה אנחנו רגילים לחשוב. נטע דיברה קודם על קונטקסט, על הסלון. אנחנו רגילים לחשוב בדיוק בגודל הזה. מה ש-VR נותן לנו זה לייצר עולמות שלמים. אנחנו יכולים בעצם לקחת את הצרכנים שלנו לחוויה. זה כבר לא סיפור, זאת ממש ממש חוויה. ראינו בדרך אגב בניסוי שעשינו עם VR, לקחו מקפצה מעל הבריכה, מאוד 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 גבוהה, הכל ב-VR, אנשים לבשו את המשקפיים ועלו עד למעלה, וביקשנו מהם להתקרב לקצה ולהסתכל למטה, ומה שקורה זה שכולם באותו רגע באופן אינסטינקטיבי עושים את הדבר הזה. החוויה היא כל כך כל כך גדולה, ודרך אגב, רוב האנשים לא מוכנים, כשהם מבקשים מהם בסוף לקפוץ לתוך המים, לא מוכנים לקפוץ. עכשיו, אני ישבתי על הרכבת הרים של סמסונג בכאן, ופחדתי. הדבר הזה הוא מדהים. אתם חייבים לחוות אותו, אם לא חוויתם אותו, אתם חייבים. זה הדבר הבא, תצאו מכאן, תשיגו קארדבורד ותעשו את זה. זה מדהים. אנחנו יכולים למשל לקחת את הצרכנים שלנו לסיור בסניף החדש שלנו, כמו שבנק הפועלים עשו. ביחד עם דה בוקס. אנחנו יכולים לקחת את הצרכנים שלנו לחוויה אינטראקטיבית, כמו שפנטה עשו ביחד עם גליקמן ואיתנו, ויצרו חדרים מדהימים, אינטראקטיביים, חדרי אסקייפ רומס, שהצרכנים יכלו להיכנס בתוכם, להסתובב ולחפש רמזים. ואפילו אנחנו יכולים לקחת כיתה של ילדים למאדים. You could see like what we were going by on the screens and then you could feel it, so it felt real. בקיצור, מה שאני רוצה שתצאו מפה מהמצגת הזאת, זה שאני יודע שדיגיטל זה דבר מפחיד וקשה ומאתגר, אבל הוא גם מדהים וכיף, והוא פותח לנו אפשרויות מדהימות, ושננצל אותן, שלא כל בריף שנכנס לתוך המשרד פרסום ייגמר בסרט לטלוויזיה, כי לערוך 30 שניות בסוף, מתוך שתי דקות כמו מילקי, תשאלו את מיכל צוקרמן, זה קל. זה ממש קל, זה לא בעיה. לייצר את הדקה וחצי, את התוכן שאנשים רוצים לראות, זה הדבר שאנחנו צריכים להתחיל ממנו. ואני מקווה שכולכם מתחילים משם. תודה רבה.